אם אתה נשאר באותו מקום כל כך הרבה שנים, הסימן שאתה פשוט יודע לתחזק את האירוע. כסף יכול לחרפן? את יודעת כמה שותפים היו לי שהתפלפו לגמרי, שהכרתי אותם נוסעים באוטובוסים ועשיתי מהם מספרים שאנשים לא מדמיינים ב3-4 שנים? כסף מעצים. אם אתה אדם טוב, אתה תהפוך להיות פילנטרופ. אתה אדם רע, אתה תהיה רודן. זה לגבי זה. ולגבי כסף מהיר, כסף מהיר מפלא, ואנשים חושבים שהשמש זורחת להם מהתחת, ולכן אנחנו רואים כוכבים לשנה. אנשים שפתאום מגיעים לאזור פארק צמרת, ופתאום איזה רכב, ואחרי בדיוק שנה וחצי, הם חוזרים לגור בחדר של ההורים. למה? כי הרבה מאוד הלוואות הם התמכרו לחיים האלה. החוכמה היא לא להגיע לקומה העשירית או לקומה ה-100. החוכמה היא להישאר בקומה ה-100. וזה מה שאני אומר לכולם תמיד. אני לא מתגאה באיפה שהגעתי, כמו שאני מתגאה בכמה זמן אני שם. עכשיו אני יכול להגיד שאני שם 15 שנה. אם תראי אותי מדבר עם אנשים לפני 4 שנים, אני אגיד תמיד, חבר'ה, אני בווליום הזה 11 שנה. אני מדבר בשנים, לא במספרים. אני אפילו לא מדבר על הגידול של המספרים. אני לא אגיד, חבר'ה, מ-2011 הייתי שווה 10 שקל, עכשיו שווה 18, תראו איזה גידול. אבל החוכמה זה אם אתה נשאר באותו מקום כל כך הרבה שנים, הסימן שאתה פשוט יודע לתחזק את האירוע. איך אומרים? עלה נעלה רוקט, אבל לא עלינה.